קרה להם? וואי, אז כדאי באמת לשלוח להם איזה. משאירים ברחוב. התגייסות לדרום יש בצורה מאוד מסיבית בישראל. מה שאין התגייסות מסיבית זה באמת קודם כל לראות את הבני אדם שיש בעזה ולראות את הסבל שיש שם. קמנו בבוקר עם המסר הזה, סולידריות, תקווה, לתת תקווה לילדי עזה, לתת תקווה לילדים שלנו. ואז שמענו בתקשורת שהחמאס חוזר לראות ושצהל חוזר להפגיז. העזרה כשלעצמה היא היבט אחד של העניין. לא פחות חשוב לנו המסר גם לחבר'ה בעזה וגם לחבר'ה פה ביפו, שזאת הקהילה שבתוכה אנחנו חיים. מסר של אמפתיה, אהבת אדם, אחווה. יש מלא פליטות מיפו בעזה משנת 48. יש המון גברים שנשואים לנשים מעזה או ההפך. יש משהו גם אולי בזה ששני המקומות הם עם ים, ואני חושבת שמשהו מחבר ביניהם. אתה מרגיש משהו לילדים בעזה? כן. מה? שהם צריכים חשמל, מים, אוכל, לא לבות מהם. זה מלחמות. מה זה מלחמה? שמקים בחרבות, זה דברים כאלה. במלחמה הזאת משתמשים בחרבות, אתה חושב? לא ממש. ומה? יותר צועקים אחד על השני מדברים ונותנים מכות. אני מחזיקה מכתב ביד שלי, שילד שכתב את זה בערבית, מגיע לכם לחיות כמו שמגיע לנו לחיות. מגיע לכם לחיות בשלום כמו שמגיע לנו לחיות בשלום. המון סולידריות, המון אהבה.